אז זה אני אדבר, גיימיפיקיישן. אפשר להוריד את האורות? כן, שישנו. תלם, סליחה. איזשהו חוסר קשר בין איך שהמצגת ירד על המסך שלי לאיך זה. אז קודם כל שלום, תודה שאתם מלכים אותי. לא יודע כמה אשתי משלמת לכם כדי שתסכימו לשמוע אותי ושאני מתרחק מהבית. זה מבחינתה טוב. אני בא מאוד מאוד רחוק ויש קטע שאני מאוד אוהב בירושלים, שהזמן שלוקח להגיע לירושלים זה הזמן שלוקח לבית בתוך ירושלים, לא משנה משהו. לא, אתה מגיע? לא, זהו, אתה לא מוצא חניה. זה שם, אתה טועה, אתה לא מנסה למצוא חניה, זה לא... מגיע. אז מה זה גימיפיקיישן? מי כבר מכיר את הרעיון של גימיפיקיישן? אוקיי, אז גימיפיקיישן בעיקרון זה היה buzzword של שנה שעברה. אני אסביר קצת למה אני מתעסק איתו, למה אני אוהב אותו, ובואו נקווה שתעבוד. כן, אני מנסה, אני היסטורי עד שהזה שלי יעבוד. כן, הנה, זה מי אני. בבקשה, אם אפשר קצת שזה יותר יביך אותי. הנה אני. במקור אני איש UX, ועדיין, במקור, זה מה שאני עובד. אני למדתי את הנושא הזה, כמו שעודד גם, עודד ואיבוריאל גם אמרו. אני עובד בזה, אני מנחה סטארט-אפים. הסטארט-אפ החביב עליי יושב כאן, מאחור יותר. ובירושלמים, שזה בכלל נהדר. אני מלווה סטארט-אפים מהנושא של UX, User Experience. עשיתי כאן הרצאה פעם שעברה, מישהו היה? היה? אתה הייתה, אתה יודע? בשאר לא היה. אוקיי, אז User Experience זה המקום שבו אני לוקח מוצר ומחבר אותו למשתמשים, מנסים להבין איך הדברים עובדים יחד. אני עושה את זה כבר די הרבה זמן, הנה מה שדרך אגב לינקדאין אומר עליי. אני עושה את זה גם בתור פרילנס בגוגל, אני מרצה על זה במקומות שונים, אני גם עושה את זה עם חברות מאוד מאוד גדולות, כמו אלביט ואינטל וכאלה שמות שמאוד כיף לנופף בהם, אבל הם לא משלמים. זה פחות או יותר עושה מדי. אתה רוצה לעבוד איתנו, זה פחות או יותר. אתה תשלם, זה מנעד מאוד מאוד גדול. אז זה User Experience, אני לא אדבר על זה היום. דרך אגב, אני הראשון בלינקדאין, שיש לו את היכולות, אתם מכירים את לינקדאין? כן. שלינקדאין הם נותנים לך את האפשרות לעשות אנדורסמנט על אנשים, ואנחנו ניגע בלינקדאין היום, ואני הראשון שיש לו את האנדורסמנט של, את היכולת ל-endorsing people on לינקדאין. זה הייחוד שלי, כמה מהדברים, צריך לא להגיד שם כל מיני דברים שאתה עושה, ואנשים ימליצו עליך, אז אני... שלושה אנשים והחתול של ויטלי מיזרצקי, שהוא גם חבר שלי בלינקדאין. זה רק מראה כמה החברות בלינקדאין היא באמת אמיתית. אוקיי, אז הנה הדברים שאני רוצה שנדבר עליהם היום. יש לי איזושהי בעיה שלא כל התמונות מופיעות. אני מאוד קיוויתי שהן תופענה, אבל לא, אז תניחו שכאן יש תמונה. לא סתם אימדתי. אתה יוזר אקספריאנס. רגע, שניכם יודעים. מה? אתה יוזר, אבל אקספריאנס. לא, יש. במייקרוסופט, דווקא מבחינה הזאת, בפאורפוינט יש יופי של חוויית משתמש, שככל שאתה יותר קרוב למועד הפרזנטציה, ככה הסיכוי שזה יתדפק. זה האימא המביכה. טוב, בואו נבין מה זה משחוק. בעצם במשחוק, גימיפיקיישן, דיברתי עם מריו הרגר, שהוא אחד יופי זה שהולך טוב. התמונה ממקודם. מריו הרגר הוא אחד מהאנשים שהם מהמובילים של נושא הגימיפיקיישן בעולם.
הוא יושב בסף והוא מלמד את זה, והיה לי לא מזמן ראיון איתו שאני אעלה אותו לבלוג שלי, מי שמכיר, יהיה את זה בסוף ההרצאה. ניסיתי יחד איתו להבין, או להבין ממנו, לא יחד איתו, אני רק שאלתי, ניסיתי להבין איתו בעצם מה ההבדלים. יש לנו, בעברית זה נשמע מוזר, יש משחק וגימיפיקיישן. אז אנחנו נצמד רגע לאנגלית. באנגלית יש לנו play, game וגימיפיקיישן. נתחיל בשניים הראשונים כדי להבין מה זה השלישי. צריך שאתה תעמוד, אני צריך סיפור פעולה. כן. game. אוקיי? סליחה, play. הדבר הראשון. מה זה play? play הוא תופעה שאנחנו רואים אצל כל היונקים. משהו שהוא מאוד מעניין. אתה לוקח כל יונק שהוא נולד, הוא משחק play את התפקיד שאיתו הוא יתבגר. לצורך העניין, חיות שנטרפות משחקות בלרדוף ולהתחבא. חיות טורפות משחקות במערבים ולתקוף אחד את השנייה ולמשוך. ואיכשהו כשאנחנו רואים את זה, זה תמיד חמוד מאוד. נכון? האינטרנט מלא וגורי חתולים שתקפים אחד את השני, ואיכשהו זה מאוד מאוד נחמד. גם בני אדם עושים את זה. כן, אנחנו גם כן משחקים בתור ילדים במשחקים שהם, יש את המשחקים שהם תופסת ומחבואים ואיזה שהם משחקים פיזיים, אבל יש גם משחקים של אבא ואמא, משחקים של רופא ואחות. מה זה? זה בצבא. אם אתה רוצה להיות מאוד פוליטיקלי קורקט, בוסית ומזכיר, יש רופא ותוקף, זה כל מיני משחקים שיש לנו. לא, אבל יש לנו כל מיני משחקים. בעברית גם, וגם באנגלית, הרעיון של משחק גם תקף לתיאטרון. נכון? אנחנו אומרים, יש לנו שחקן. אז בעצם הרעיון במשחק אצל יונקים זה להעמיד פנים לגבי סיטואציה. בעצם לתרגל סיטואציה. אז מה מאפיין את המשחקים האלה? קודם כל, אין כללים, אין יעדים, אין חוקים. אוקיי? אנחנו לא, לפני שאנחנו מגיעים למשחק, אוקיי, בואו נשחק רופא ואחות, הראשון שהוא רופא מנצח. זה לא עובד ככה. או לפחות בגן אצלנו. זה לא, זה איזושהי התארגנות ספונטנית. אנחנו אף פעם לא אומרים לילדים שלנו, אוקיי, עכשיו משחק דמיון, קדימה, דמיינו משהו. זה שהוא בא מהם, הם יוצרים את המשחק, ומחקרים מראים דרך אגב שבמשחקי דמיון הם משקיעים בין 2/3 מהזמן, ולדבר על מה קורה במשחק, במקום לשחק את המשחק האמיתי. כלומר, זה על כל עניין של תרגול. אז מה שמאפיין משחק מהסוג הזה של הפליי, זה מעבר לספונטניות, זה שאין לו גבולות ואין לו חוקים, אנחנו גם לא שואפים לסיים אותו. זה לא שמישהו אי פעם ראה ילד אומר, טוב, בואו נספק 20 דקות. הם לא רוצים לעצור. מה זה? כן, הם לא רוצים לעצור כי זה מתרגל. יש הרבה מחקרים מאוד מאוד יפים על איך בעצם, ככל שהעולם המערבי מתקדם, יש פחות ופחות זמן לשחק לילדים. וזה כמה זה שזה פוגע, אבל זה לא הנושא של היום. אז זה סוג אחד של משחק. יש לנו את המשחק שהוא game, אוקיי? הוא שונה. במשחק הזה יש לנו כללים מאוד מאוד ברורים. יש לנו יעדים, יש מטרות, יש חוקים. אנחנו שואפים לסיים את המשחק. אוקיי? חוץ ממישהו שאני מכיר, שבתור ילד נורא היה מתעצבן שהמשחק של אדם כאן נגמר. למה? בואו נמשיך עם זה. אבל במשחק רגיל, או ילדים נורמליים, שואפים להגיע לנקודת הכרעה במשחק. ובשביל זה יש כל מיני חוקים ויש גבולות, זה שאלה. זה מונופול? כהמשך לדבר הזה, ברגע שיש לך משחק שנגמר ומי שמסיים משהו ראשון, רוב הילדים ימשיכו לראות מי מסיים שני, מי מסיים שלישי ומי מסיים אחרון. הם לא יעצרו איפה שהכללים אומרים להם לעצור. אבל עוד זאת תחרות, זה חלק מהמאפיינים, אנחנו ניגע בזה גם, כן? אנחנו ניגע בזה גם.
בעצם, אבל זה נכון, זה חלק מהמטרה. כלומר, חלק מהמטרה זה לסיים. אז אם סיימת שני או שלישי, אתה יכול להגיד, יש הרבה משחקים שאין שני או שלישי. זהו, אתה הפסדת. לצורך העניין, טאקי זה משחק אוקיי, יש מנצח. דרך אגב, לדעתי בחוקים לא כתוב שיש, שאפשר שני ושלישי. אבל אנחנו בדרך כלל, אוקיי, הוא ניצח, אז בעצם, אוקיי, אז תצא, אנחנו נמשיך. ואז יש כאן איזשהו פרדוקס, כי אתה לא רוצה לנצח. מה שמשותף למשחק הקודם, פליי, ולמשחק הזה, זה שאין להם שום משמעות בעולם האמיתי. שום דבר. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, תשמעו, ניצחתי במונופול, אני התבססתי כל השיר. אבל בפוקר? לא, זה לא תוחק, יש לך זה מקצוע. זה אותו עיקרון, בסדר, באותה מידה אתה יכול להגיד גם שאצן. אבל לא כל מי שרץ הוא אצן. זה פרס לכל מי שמשחק פוקר. אז למה כדורסל, טניס, כדורגל וכל אלה, כדורסל זה משחק? שחקן כדורגל יש, אבל שחקן ריצה אין. זה לא אצן. לא, זה לא שחקן, זה לא שחקן כדורגל, טניס, כדורגל. שאלה יפה, אני תכף חושב בתשובה. נראה לי שההבדל הוא, אתה יודע מה? אנחנו ניגע בזה כשזה תחרות מול עצמך. מה הריוורד בעצם? זה הבדל בין הישגי לתחרותי. לא רק זה גם קבוצה, כללים, בסדר, אבל יש גם, זה בעצם תופסת לגלמודים. נכון, ריצה זה כאילו... ריצת זה שליחים, אוקיי, אז יש מקומות שאנחנו לוקחים את המשחק למקצוע, ומשקיעים בו, אבל המקור של המשחק, של הגיים, בניגוד לפליי, זה שאנחנו אומרים, אוקיי, אז זה אנחנו קוצבים בזמן. ואת מי שממש ממש טוב בזה נתגמל מעבר לקבוצה. לצורך העניין יש את המשחק הזה, קרלינג. קוראים לזה? הספורט הכי מוזר שיש. אנשים מטאטאים ואחד שעושה ככה. רק קנדים מבינים את זה, אבל הם הצליחו להביא את המשחק הזה למשהו אולימפי. אני מאוד מקווה שהכוס הזאת הייתה לי. למשל בהולנד יש משחק שנקרא שולה. אוקיי? השולה, אתם יודעים מה זה שול? שול. מה זה? הכנסת. לא, זה שול. שול זה בית ספר, ובבתי ספר היהודים באמסטרדם, בהולנד, הם משחקים פשוט עם מטבעות על השולחן. השאלה אם יש לך להעביר בעצם... לא, היית פשוט צריך להכניס את זה לחורים. אז ההולנדים לקחו ועשו איזה ממש לוח שאתה משחק עם זה, עם עץ, וזה מאוד כיף, בניתי כזה לילדים שלי. אבל אי אפשר שזה סתם יהיה, ובאיזשהו שלב הם הפכו את זה לספורט ממש. אז יש גם חוקים ויש גודל מסוים והכל. אז הגבול באמת מתי משחק הופך למקצוע, הוא רק בחוקים. הוא רק בחוקים, אבל זה לא שמישהו אומר, טוב, אני ארוץ. לא, זה לא קשור לזמן, כי שחק אתה יכול לשחק במשך 3 יום. מי ישלם? יכול להיות, אבל אני אמור לציין אותו. אז הגבולות הם לא אכפת לי כמה זמן, העיקר שבסוף מישהו ימות. אוקיי? אנחנו משחקים בזה הרבה. אבל בסופו של דבר, שנייה. רוב, אני לא יודע, יש שח עם גרוף, יש כל מיני כאלה, אבל בסופו של דבר, אני לא הבנתי, אף פעם שח כי אין קוביות. בסופו של דבר, אם המקצוע שלך זה שחקן שח, אז זה המקצוע שלך. רוב האנשים שמשחקים שח לא יכולים לקחת את זה למקום אחר. יש למשל אנשים שלקחו אותם לעבודה על סמך הביצועים שלהם ב-World of Warcraft. שבאמת יש, כאילו, ראיתי איך אתה מתנהג ב-World of Warcraft, אני מבין שאין לך חיים, בוא תעבוד את זה. אבל, אז באמת זה מביא אותנו לרעיון של מה כן יש מזה בעולם האמיתי. ואנחנו ניגע בזה, אם פאורפוינט תהיה איתנו, ואני רוצה שרגע שנבין, משחק ברובו אין מישהו שניגש למשחק ככה. זה לא התגובה האוטומטית שלנו למשחק, אנחנו אומרים, משחק. מה זה? טוב, הוא שוב, הוא שחקן מקצועי. בספורט זה לא נכון. בואו נסתכל רגע מה אנחנו אומרים על עבודה. אוקיי? תוכנות של עבודה או עבודה בכלל. בניגוד, אוקיי? למה אנחנו לא אוהבים עבודה? למה אנחנו... זה אוטומטית נקשר אצלנו לספר.
אין לימושים, הכל נגמר מראש. אז כל מיני, למשל, קודם כל זה מאוד מונוטוני, אנחנו, למרות ש80% מהזמן אנחנו עושים דברים מונוטוניים, אנחנו... מה? את אוהבת את העבודה? איפה את עובדת? אבל רובנו, ברוב הדברים שלנו עבודה, יש בה משהו רפטיטיבי. אנחנו אולי נהנים ממנה, אבל זה לא שאנחנו מתגייסים כל יום. ברעיון אנחנו אוהבים את המקצוע שלנו, אנחנו אוהבים את העבודה. חלקנו, ברי המזל, עובדים בעבודה שאומרים, היום יש לי אתגר, אבל אז אף אחד מאיתנו לא אומר, ייי, וואו. Outlook. מה זה? אם אתה מפתח, אתה אף פעם לא עושה את התמונה הזאת. גם אם אתה מפתח, תאמין לי, אם אתה מפתח, אתה לא איש שמח. הדבר היחיד שמשמח אותך זה שאתה מסניא את המוצר על עוד אנשים. אחת הסיבות שאנחנו לא אוהבים זה, אחד זה שזה חוזר על עצמו. עכשיו, מה קורה לנו בעבודה כשאנחנו אומרים, אוקיי, יש נוהל חדש, הוצאות זה עד יום חמישי הראשון של החודש. ועכשיו צריך, אכלתי, אז אני צריך כן למלא את זה, או כשאני צריך להדפיס כרטיס, להחתים כרטיס. זה מין משהו רפטיטיבי, זה משהו לא כיף. אבל מה שיפה, או מוזר בעצם, שכל הדברים האלה, אם נסתכל עליהם, הרפטיטיביות, למשל פידבק, לא מעריכים אותנו בעבודה, לא משנה מה. אנחנו עושים המון דברים, הסיכוי הוא שאנחנו, יעירו לנו על פשלה, ויכולים שנה להעביר בלי להגיד לנו, בונה, סגרת לנו את כל היום, ענית על כל המיילים שהגיעו לך. מצד שני, לא תגיב על מייל אחד, ומי שיגיד לך, נו, אני מחכה כבר מלא זמן למייל, למה אתה לא עונה? אז אין ממש, הפידבקים, כשיש אותם, לא תמיד חיוביים. מעט מאוד פידבקים חיוביים. אנחנו גם לא יודעים לגבי סטטוס ומעמד. יש תמיד מישהו שיותר מעריכים אותו מאיתנו, או לא. הוא מקבל יותר כסף, או מקבל יותר... יש לו חנייה. אחד מהדברים שעשיתי כשעוד עבדתי במקום עם תלוש שכר, היה סתם בשביל הכיף, כנטרול. באתי יום אחד עם מסך שטוח מהבית ושמתי אותו אצלי. אז אנשים אמרו, מאיפה יש לך את המסך השטוח? אני אומר, ביקשתי, כי אני מנהל מוצר UX, אז אני צריך את זה במוצר שטוח. 3 אנשים ניסו, הגיעו ואמרו, למה אני מנהל מוצר, למה אין לי מסך שטוח? מה קורה? הסטטוס, אנחנו לא ממש יודעים אותו, אנחנו חושבים שיש מישהו שמרוויח יותר מאיתנו. אז כל הדברים האלה גורמים לעבודה להיות בעיקרון משהו פחות מלהים, ולתוכנות שלנו בעבודה קצת, אף אחד מאיתנו לא ניגש לתוכנה החדשה, וכיף, הכניסו תוכנה חדשה, אני מת ללמוד אותה. תמיד זה, הקודמת הייתה יותר טובה. עכשיו, אם תסתכלו על הרשימה הזו, חסר עוד הרבה שיטות, למשל, הקפה לא טוב. אבל אם נסתכל רגע על משחקי מחשב חוזרים על עצמם, נכון? אם אני רוצה להגיע לשלב 8, אני צריך את 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אוקיי? וכבר עשיתי אותם. הכי כיף זה לקבל משחק חדש. אתה לוקח משחק חדש, אתה יושב עליו שעות, עד שאתה, או שמתגרשים ממך, או שאתה פותר אותו. יש מלא דברים חדשים ללמוד, זה חלק מהכיפים. מה ה-secret doors? איפה הכלי נשק הכי טובים מתחבאים? איך אפשר לעשות את הדבר הזה הכי מהר? נכון? כולנו שברנו מקלדת 1 או 2, נכון? יש כל מיני הרשאות. אנחנו יכולים לחפש צ'יטים, או שאנחנו יכולים, בגלל שעלינו ברמה, לקבל הרשאות. יש הרבה הבדלים ברמות הידע, בינינו לבין השחקנים האחרים, גם אם הם איתנו באותו משחק, או גם אם סתם חברים שלנו. אבל איכשהו, אם יש מישהו שהוא טוב, אנחנו מגישים לדון, תסביר לי. ואם יש מישהו שהוא פחות טוב מאיתנו, אנחנו מאוד שמחים להסביר לו. כלומר, גם כאן יש הבדלים בין סטטוסים. נכון? אז זה שזה כיף. וכאן מקבלים פחות כסף. אתה לא מכריח אותך לעשות. כי אין לך חובת דיווח. אף אחד גם לא מכריח אותך בתכלס לעבוד. מי? לא.
אז יכול להיות לעניין של ההכרח. אבל יכול להיות שזה משהו אחר. יכול להיות שאם אנחנו שיש לנו חלקים אצלנו שמשום מה מקבלים את זה בקונטקסט אחד של גיים, ולא מקבלים את זה בקונטקסט של עבודה. ואז נולד הרעיון של משחוק, של גימיפיקיישן. בעצם אמרו, רגע, אם אנחנו בכל מקרה משחקים, כולנו משחקים, אני לא מבקש הרמת ידיים, אבל כמה מכם עדיין לא דורכים על קווים במדרכה? אוקיי? אוקיי? כמה מהגברים כאן... אם זה לצעיר, זה לא משחק, תחייך לך. אני יודע, זה איפה אני אומר. I did כמה מאיתנו, זה שאלה לגברים, יש את הזבוב במשתנה, נכון? מה זה? איך אתה מסתובב? אין לך זבוב במשתנה? כבר לא. לחצת הבאה. הבעיה כשזה לא מדבקה? הוא זז? לא משנה. אבל... אז בעצם אנחנו... אתם לא הבנתם? צריך להסביר מה זה נאץ'. אוקיי. הרעיון הוא לקחת בגימיפיקיישן, ההבנה הייתה שיש לנו משהו טבעי שמבקש לשחק ולדמיין ולתרגל מצבי אמת, ואנחנו אוהבים את זה. יש לנו שאיפה למשחקים, games. אז אולי אנחנו יכולים להסתכל מה מרכיב משחקים, מה אחיד בכל צורות המשחק שלנו, ולהשתמש בזה מחוץ לקונטקסט של משחק. אוקיי? וניקח רק את הדברים החיוביים. כמו מס הכנסה בחשבון הבנק שלי, רק כשהוא חיובי ומשתתפים. אני רוצה לקחת בעצם למשל מהפליי את הרעיון של כל הזמן לחדש. אני לא רוצה לסיים, אני רוצה כל הזמן לחדש, אני רוצה כל הזמן להמשיך, כל הזמן לעניין. אני רוצה בתור גיים לתת את החיזוקים הקטנים שגורמים לך לרצות להמשיך. אז כך נולד הרעיון או התפיסה של גימיפיקיישן. גימיפיקיישן אומר לקחת מכניקות וטכניקות של משחקים, אבל לשים אותם בהקשר שהוא לא משחקים. אוקיי? לדוגמה. פח. משחק. אוקיי?